איפה השופר שלי? השופר. תודה רבה. תביא את השופר, יש לי שופר. משמיים, אני חוזר ממש מגבול הרצועה, ולשם אני גם אחזור אחרי האירוע. ואני רוצה להגיד לכם, אוכל יש, מים יש, תחמושת יש, לא צריך לדאוג. אבל מה שהכי חשוב שיש, זה הרוח. הרוח של הלוחמים, אני פוגש באמת את כל סוגי הלוחמים. יש רוח מאוד חזקה, רוח של אנשים שבאים לעשות הכל עד כדי חירוף נפש בשביל לתת לנו ביטחון שאנחנו נוכל לחיות פה בשלום. בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ישמור על כל החיילים וכל מי שמגן עלינו, בעזרת השם כל מי שילך יחזור לשלום, בבריאות, בחיק משפחתו, שהקדוש ברוך הוא יחזיר את כל השבויים והנעדרים, כולם יחזרו הביתה בריאים ושלמים.